עשרות נשים נרצחות מדי שנה על ידי בני זוגן ועוד רבות חיות תחת אלימות או מנסות להימלט ממנה. היום פורסם כי השר לביטחון פנים גלעד ארדן בוחן את הכנסתן של הנשים המאוימות לתוכנית להגנת עדים על מנת לאפשר להן חיים חדשים. שלום לניצב בדימוס אבי בן חמו, לשעבר ראש הרשות להגנת עדים. שלום רב. שלום, ערב טוב. אז אולי תסביר לי קצת מה זאת התוכנית הזאת או מה היא תעניק לאותן נשים? תראי, קודם כל הנושא של הנשים זה רעיון שכרגע עלה. אני חושב מול התופעה באמת הנרחבת של הפגיעה בנשים שאנחנו עדים לה בתקופה האחרונה וגם בשנים האחרונות, אני חושב שהשר באמת לקח יזמה ולנקד במשהו שהוא חריג לחלוטין. התוכנית להגנת עדים כשהוקמה מראש לא הוקמה כדי לתת מענה לנושא כזה. ברור. היום כתוצאה מהחריפות של אותה תופעה הוחלט לתת איזשהו מענה שהוא גם מענה חריג ומענה קיצוני יותר. הרעיון הוא בעצם לקחת נשים, קודם כל צריך להבין, התוכנית לא באה להיות מעון לנשים מוכות, היא לא באה להחליף את שירותי הרווחה, אבל ישנם נשים שהן באמת באיום פוטנציאלי להיפגע הם או הילדים שלהם עד כדי רצח. במקרים האלה, אם האישה תבוא ותעיד כנגד הגורם המאיים, המדינה צריכה לתת לה איזושהי מעטפת, להבטיח לה חיים טובים, חיים מוגנים. ואז כשנכנסת לתוכנית הזאת, מה בעצם התוכנית נותנת לה? מעבירים אותה במקרים מסוימים למדינה אחרת? התוכנית הזו נותנת לה הגנה, א', היא נועדה מראש וראשונה לתת לה הגנה על חייה ועל חיי ילדיה. זה דבר ראשון. היא נותנת לה הגנה באמת ברמה מעולה. שזה מה זה כולל? שזה בליווי של מאבטחים. זה מעטפת שלמה של הגנה שמבטיחה שהאישה לא תיפגע. זה א', ב', היא נותנת לה חיים חדשים. היא נותנת לה מעטפת של תמיכה, גם לידי עובדים סוציאליים, גם לידי פסיכולוגיים, תמיכה כלכלית אם צריך. היא בעצם יוצרת לה מעטפת ונותנת לה לשקם את חייה ולהקים חיים חדשים. לא תחת האיום הרציף שהייתה בו עד היום. במקרים מסוימים גם שליחה בחול, למדינה אחרת. יכול להיות גם בחול, יכול להיות גם בארץ. כן. יש בזה משהו קצת לא הוגן, לא? בעובדה שהאישה היא זו שצריכה להימלט, היא זו שצריכה להסתתר, בזמן שהגבר מסתובב חופשי. לא, הגבר, הרי כשלוקחים את האישה כדי להעיד, המטרה היא שהגבר לא יסתובב חופשי. המטרה שהאישה יהיה לה את היכולת לבוא ולהעיד ללא חשש, ללא מורא. ולכן זה מבטיח לנו שבסוף אותו מאיים ייכנס לבית סוהר, ישלם על האיום שלו, ייכנס לבית, ילך להליך שיפוטי. אם האישה הזו לא תהיה תחת הגנה, היא לא תרצה להעיד, לא תרצה להעיד, אז גם המאיים לא יהיה, כן. לא יעמוד לדין. כן, אני צופק שמדובר בנושא מרתק. ניצב בדימוס אבי בן חמו, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם.